camorra. שם רופף. המלך רועד. המלך רועד. רועד. אתם בונים שם? כי האופנוע נקרא רועד קינג. רועד קינג. קינג זה המלך. כי ארצות הברית נחשב לאופן הטוב ביותר שיש בארצות הברית. אני אוהב את הגולדן ווינג. 1200. יש לי קרוב בלוס אנג'לס, גולדן ווינג, 1200. טוב, הבנו, מסלול קק"ל, פלוס מינוס, מסלול ליסינג, אבל יפה.